אני עובד בחנות לפרזול. הרמתי משהו כבד, הרגשתי איזה קיקס בגב. קיקס זה איזה נגיעה שקצת מציקה וכואבת ומגבילה אותי. שלושה שבועות אני לא יכול ללכת, לא ישן. יושב עד הבוקר, 6-7 בבוקר, בוא למסך טלוויזיה כל יום. 7 בבוקר, חס שעתיים, 3, בא וממשיך לשבת בסלון. לילה אחד פינו אותי לטרם, לילה אחד מיון. הרמתי טלפון לחבר שעבר איזה 2-3 ניתוחים, ודרך אגב התחיל אצלכם טיפול. הרמתי אליו טלפון, אומר לי חגה, הנה הטלפון, מרכז דרימה. הרמתי טלפון, קבעתי תור, הגעתי למרכז דרימה. נכנסתי לפגישה עם דוקטור דרימה, סיפרתי לו את הסיפור, הוא אומר לי, אל תדאג, אני אעמיד אותך על הרגליים. אמרתי לו, דוקטור, אני רוצה שאתה תטפל בי. הכל כלום. אמנם עברו עליי כמה ימים קשים, הכל כאילו כלום. טיפול שתיים בשלישי, כבר התחלתי לשמור בלילה, התחלתי ללכת, התחלתי לאכול כמו שצריך. צרכים הייתי יכול בעמידה לעשות, הייתי צריך איזה שבועיים ומעלה, לא צחצחתי שיניים, לא יכולתי לעמוד. הייתי הולך מהסלון, למטבח צריך לנוח בדרך. ומאז עברתי סדרה ראשונה של 12 טיפולים, שיפור משמעותי, סדרה שנייה שיפור יותר טוב, התחלתי לעשות הליכות, אתמול הלכתי 40 דקות בהליכה איטית, אבל לא הליכה של ספורט, הליכה איטית, הרגשתי כאילו, אתה יודע, אחרי תקופה של פציעה וקושי בתפקוד, כאילו אני מרחף, מרוב שהרגשתי טוב. והנה היום אני מסיים טיפול ה-24, אנחנו נותנים לדוקטור דרימר שנחליט יחד מה לעשות.